אני רוצה להוסיף מולטימדיה לדף PDF, ואנחנו כאן בשירת העשבים. אז בואו נראה, קודם כל רוצה לשמיע את השיר. אז אני דבר ראשון הולך אל הכלים והולך כאן למולטימדיה ובוחר קול. אני מסמן פה את המקום שבו אני רוצה שיהיה את הכפתור הפעלה, איזה קובץ, אז אני אעיין. אז אני אעמוד כאן באמת חיצוני. האמת היא, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע בדיוק איפה זה נמצא בתוך המוזיקה. אז בואו נכתוב כאן שירת. אני מאמין ומקווה לא, הוא לא מצא שירת, שהוא ימצא את זה על פי השם. כל מיני שירת, שירת, שירת הסטיקר. הנה כאן, שירת העשבים. אכן מצא. האמת היא, זה מספיק. אני יכול להראות לכם באפשרויות המתקדמות כל מיני אפשרויות נוספות. למשל, מתי אתה רוצה שהשיר יעבוד? כשאתה לוחץ עליו? כשאתה פותח את העמוד? או כשאתה מציג אותו? זה די דומה, האפשרות הזאת. אז בוא נגיד, אני לוחץ, כי יש לנו כאן כמה, ארבעה שירים. לוחצים על התוכן. בטל הפעולה. מתי אתה רוצה לבטל? האפשרות בטל תוכן נבחרה בתפריט תלוי הקשר, כשלוחצים עליו כאילו עוד פעם. או שסוגרים אותו. אוקיי. כאן רואים את ההבדל, שאם סוגרים או שהוא לא מוצג, אם עברתם לעמוד אחר. אנחנו הלכנו על אותו כפתור בדיוק. וכאן הפעלה חוזרת, עוד אפשרות אם אתה רוצה את זה בתוכו, או שאתה רוצה להפעיל את זה בחלון צף אחר. האפשרות הזאת, זה אומרת, האם אתה רוצה תמונה כלשהו, כרזה זה תמונה. האם אתה רוצה, זה סטנדרט, אבל צור כרזה מקובץ, ובוא נבחר איזה קובץ. שירת העשבים, זה לא כך משנה כרגע איזה תמונה, אבל אני אמצא לכם איזה תמונה מעניינת מהתמונות שלי. הנה כאן. תמונות, כל מיני תמונות שונות כאלה ואחרים. הנה כאן ידידי, אני רואה איזה סוג תמונות, אתם רואים גם JPEG, אז אין לנו שום בעיה. נמצא תמונה שיכולה לכבד את, בוא נראה רק מה אני בוחר, שלא יהיה כאן איזה מין פישול קל. הנה, הפרח הזה נהדר. ואני אומר לו פתח, ותודה רבה, אישור. השירת העשבים באמת מתאים לקטע הזה. רצוי במקרה הזה באמת שיהיה כאן איזה מין כיתוב למטה, לחץ להפעלה. כרגע אנחנו שמים פה, אני אהיה בשקט. דע לך שכל רואה ורואה, יש לו... ואנחנו עצרנו את הסרט. כאן החלון הזה הקטן די לא להיט גדול, אבל זה מה שיש. מה עוד? אני יכול גם להראות סרטים. סרטים זה קצת טיפה יותר מורכב, כי בגלל הפורמט. אז בואו נראה. אז אנחנו הולכים כאן למולטימדיה ולוידאו. איפה אתה היית רוצה את הוידאו? אז בואו תמצאו לכם מקום ריק. כן? נניח אנחנו נשים את זה כאן באזור הזה, ליד התמונה. אני קצת ככה אסתיר קצת חלק מהטקסט. מה אתה רוצה? איזה עיון? ודבר ראשון, תסתכלו לכם באמת למטה, איזה פורמט אתה מבקש. אנחנו רואים שיש כאן FLV, עוד פעם, יש פה FLV, יש פה MOV, MP4, כל מיני פורמטים, לא הפורמטים הכי סטנדרטיים, אבל MOV באמת זה פורמט שאפשר למצוא, או בפורמטים של פלאש, יש לנו כאן, אז בואו נמצא לכם איזה סרט וידאו מסוים. ואני כמובן אלך לתיקייה שלנו, של האקרובט. יש לי כאן קובץ שנקרא זברה. זברה, אבל הוא MP3. אז בואו נבחר, ואנחנו נלך לעיון, וכמובן נלך לאקרובט שלנו, והנה כאן יש לי ברכה אחת בפורמט של מוב. ועוד פעם, מתי אתם לוחצים? כמו מקודם, אותו תפריט בדיוק, כאשר לוחצים על התוכן וכו'. יש לכם פה גם עוד אפשרויות נוספות, מי שהיה רוצה. זה כבר יותר באמת, בזמן שאתה עובר מעל הוידאו, מה אתה רוצה? איזה לחצן אתה היית רוצה שאני אציג לך? כל הלחצנים? אתה רוצה רק הפעל והשטק וכדומה, הפעל, חפש וחצור וכדומה. בוא ניקח את הכל. אבל שיהיה לכם ברור שאפשר באמת לשחק עם זה, אפשר לקבוע להם את הצבע שלהם. הנה, ניקח רגע את האדמדם וכאן את האטימות. אני אתן אישור ובואו נראה כיצד, איפה אנחנו כאן. אז אנחנו א' רואים את הסרט וכל מי שרוצה מוזמן ללחוץ ואז... הנה רואים פה את הברכה עצמה.
כשאני עומד מעל זה, אז אנחנו רואים באדום, כי זה הצבע שבחרתי, שיהיה בולט, את כל אותם כפתורי פיקוד, ואני יכול להגיד לו כאן, תעצור. אז זה היה היכולת שלנו להפעיל מוזיקה, היכולת שלנו להפעיל סרט.